אהלן, אני תומר סגי, מנכ"ל ומייסד של חברת iKnow AI. אנחנו מפתחים אלגוריתמיקה שהיא מזהה אלימות ופעולות אגרסיביות בין אנשים. המטרה שלנו בעצם זה להגן על חסרי ישע ופגיעים. הטכנולוגיה בעיקרון עובדת מבוססת על בינה מלאכותית וראייה ממוחשבת שיודעת לזהות התנהגויות מסוימות, תנועות מסוימות ולפי זה להתריע. הפוקוס שלנו בפרויקט הזה עם לב השרון זה בעצם לזהות ולמנוע מקרי אלימות בין מטופלים לאנשי צוות, שהמטרת על היא בעצם להגן על אנשי הצוות ולהוריד את השחיקה כתוצאה מזה. ברגע שפתרון טכנולוגי מזהה אירוע אלימות, אז הכוח שאמור לעזור לצוות במחלקה מופץ הרבה יותר מהר. דבר נוסף, ברגע שיש עין אלקטרונית, העין הזאת יכולה לפנות את הצוות למשימות אחרות. כלומר, נשים לדוגמה עין אלקטרונית בחצר ולהתפנות כדי לדבר עם המטופלים ולעזור להם.